היום, השמיני למרץ, מציינים ברחבי העולם בפעם המאה את יום האישה הבינלאומי. נחיתותן של נשים נובעת בין היתר מנורמות חברתיות ותרבותיות, אך גם מהדרך בה הן מוצגות ואיך שהן נתפסות. קיים קשר הדוק בין דימוי הנשים בפרסומות או בתכנים המשודרים בטלוויזיה לבין התנהגות הציבור. ולכן, אנחנו יוצאות למאבק כדי לשנות את דרך העברת המסרים, כדי שגם התקשורת, ככלי בעל השפעה כל כך גדולה, יהיה שותף משמעותי במאבק להשגת שוויון בין המינים. ראינו הבדל דרמטי בין הפרסומות שהיו בשנים הקודמות לפרסומות של עכשיו, ובמילים פשוטות, היה לנו הרבה פחות במה להתעסק ובמה לנעוץ שיניים מאשר בשנים הקודמות, והלוואי שהוועדה הזאת תתפרק ולא תצטרך בכלל להתקיים אף פעם. מקום חמישי. הפרזנטורית אומרת על הדיל שהוא מיניאטורי וזעיר, מילים שיש להן כפל משמעות ולמעשה מתארות אותה עצמה. אפילו כל הקריין המדבר אל רותי משקף טון דיבור סלחני על טיפשותה, כאילו הוא מסביר עניין כה פעוט לילדה קטנה שאינה מבינה דבר. רותי, סמים בינלאומיים, הכי זול לקנות בדיוטי פרי. לא ייתכן שיש הדרה של נשים ממוקדי קבלת החלטות בכל נושא שהוא. לא נפתור את העוני בלי היבט נשי. לא נפתור את בעיות של עובדים סוציאליים ורווחה בלי היבט נשי. ודאי וודאי לא נפתור סוגיות של שלום וביטחון בלי היבט נשי. בישראל 2011 נשים הן בנות ערובה בידי בעליהן לקבלת גט. בישראל 2011 נשים מרוויחות כ-40% פחות. בישראל 2011 נשים מופלות בעבודה בגלל מינן, הריונן או אימהותן. בישראל 2011 רק 23 נשים חברות כנסת. כשאנחנו מדברות על ניצול נשים לזנות, אנשים לוקחים צעד לאחור ואומרים לא, הן עושות את זה מרצונן. מצאתי שאין שם רצון. יש שם ניצול של קורבנות שלא טופלו על ידי מדינת ישראל. גברים נורמטיביים, זה השמועה הרווחת, צורכים שירותי מין. זה כמו שאומרים, גבר נורמטיבי רצח את אשתו. מה נורמטיבי בזה? הוא רוצח. והלגיטימציה שאנחנו נותנים בשתיקה שלנו. מערכת העיתונות בישראל ומערכת התקשורת הפכה להיות הסרסור. מקום רביעי. בקמפיין ההלבשה של החברה, דמות האישה האידיאלית מוצגת כנערה קטינה כבת 16, בעירום מלא או חלקי, ובתנוחות מיניות של פיתוי, יכול לעודד תופעות כמו פדופיליה ואלימות מינית כלפי נשים וילדות. מישהו חושב או חושבת שהמצב ישתנה אם לא נעשה כלום, כי איכשהו אנחנו נהפוך ליצורים יותר תבוניים ויותר עילאים, זה לא יקרה. הגבולות עוברים איפה שהכבוד נמצא. בואו ננסה לעמוד על הזכות הזאת, גם מי שזה מופנה כלפיו וגם מי שהוא הציבור בכללותו ורואה את הדברים באח הגדול או ביפה והחנון או באינטרנט או בכל מקום אחר. בתוך חברה מאוד קפיטליסטית שאנחנו חיים בה, האישה שאמורה בגופה גם למכור ולהכניס כסף לכיסם של קשת וכל אלה, כן, כל הזכייניות, האישה בעצם משקפת את הדמות שהיא נקראת הסינדרלה החדשה. היא אישה שהיא מחפשת בדרך כלל בעל עשיר, שהשאיפה המוצהרת שלה זה להיראות מצוין. אם היא תצליח בקריירה, אז זה תמיד גם יהיה על חשבון בדרך כלל נשים אחרות. וזאת הדמות של הסינדרלה החדשה. יש הרבה מחקרים שמראים איך נשים תופסות את עצמן הן מול הדימויים האלו שמופיעים כמובן גם בריאליטי. מקום שלישי, מנטוס. חברת מנטוס משווה באופן בוטה בין המוצר שאותו היא מוכרת, סוכריות, לבין גוף האישה, אשר עליו על פי הוראת התשדיר להסתובב כמו כביסה. מסר כזה מעודד התייחסות לנשים כאל חפץ, כאל אובייקט ולא כאל סובייקט. וזו פה מה שאנשים לא מבינים, קוראים לזה עריכה. אני הפסקתי לצפות בסדרה כי הבנתי ככה מה המגמה שמראים אותי, התעלמו לחלוטין, כאילו לא הייתי שם. ניסו להתחמק מזה ואז אמרו לי, תשמעי אביגיל,
את רק, את משכת החוטים, עשית אסטרטגיה, אבל לא היית מספיק צבעונית. אז הם חיפשו את הכללות ואת הצרכות ואת המיניות ואת הוולגריות, ואני לא הסכמתי לשחק את המשחק הזה, אז פשוט ערכו אותי החוצה מהתוכנית. לדבר על הכאב הנפשי שאני הייתי צריכה להתמודד איתו כדי להבין שבעצם זה מכונה חזקה מדי בכלל, שעד שסוף סוף הגעתי פעם השנייה במיינדסט של לבוא להראות אישה שמשחק את משחק מסוג שונה, ובסוף ערכו את זה החוצה. מקום שני, אופנת ג'אמפ. המסר שמועבר בסרטון הינו שעל מנת לדרוש העלאה בשכר מהמעסיק, על האישה להתלבש ולהתגנדר, משום שהמראה החיצוני שלה הוא שיגרום למעסיק לשפר את תנאי העסקתה, ולאו דווקא כישוריה. המסר הזה מחזק את תופעת אפליית נשים במקומות העבודה, בשכר, בתנאים, בקידום, ובמקרים רבים גם את ניצולן. העומק המניפולציה שמפעילים על מתמודדים, ועומק המניפולציה שמפעילים על הצופה אחר כך בעריכה, אני חושב שהצופה הפשוט לא יכול אפילו לדמיין איזה תרגילים עושים כדי להציג מציאות מאוד מאוד מסוימת, מאוד ספציפית, בפני צופים שלא חושדים בדבר, הם באו להתבדר, וגם בפני מתמודדים שלא חושדים בדבר, כי הם ראו את זה בטלוויזיה והם אמרו, אוקיי, אז אם אני אהיה שם אני אוכל לתפקד אחרת. הרבה מאוד אנשים חכמים נופלים במלכודת הזאת. יורם זק, עורך התוכנית והקול של האח הגדול, שפנה למתמודדת בזמן בדיקת סאונד, הוא לא חשב שהיא שומעת אותו. בעצם קשת שדרה שזה לגיטימי, העובדה שאנשים ממשיכים לצפות בהשפעה הזאת מוכיחה שזה לגיטימי. ובעצם הם קיבלו אור, הוא עצמו קיבל אור ירוק להמשיך לעשות את מה שהוא עושה. אנחנו עשינו סקר בימים האחרונים, כשהסקר באמת בחן את העמדות ואת ההשפעה של תוכניות ריאליטי על קהל מדינת ישראל. השאלה הראשונה, אם תוכניות ריאליטי מציגות נשים בצורה מינית. 50% מקהל מדינת ישראל אומר שהנשים מוצגות בצורה מינית. שאלה שנייה, האם התוכניות מעודדות ניתוחים פלסטיים אצל נערות ונשים של חזה ושפתיים? 40% מהקהל אומר נשים ונערות שהן מעודדות מהדבר הזה לעשות את הניתוחים. שאלה אחרונה, למעלה משליש מאחוז מדינת ישראל אומר שהנשים הן לא חכמות מתוך התוכניות ריאליטי. אני חושבת שזה אומר בענק את לאן תוכניות הריאליטי צריכות להיות ומה המועצה הרשות השנייה צריכה לעשות, לקצץ בשעות הריאליטי כמה שרק אפשר ולהילחם כנגד הזכיינים. במקום הראשון, קניון ארנה. אין בין התמונות הנ"ל לבין מושא הפרסום קניון לכל המשפחה כל קשר. מדובר בקמפיין פרסומי שוביניסטי, פורנוגרפי, המציג יחסי אלימות מינית, מרמז לפדופיליה וניצול של נשים. הקמפיין מוצג כאצטלה של אומנות, אך למעשה נועד לעורר בז תקשורתי. הוא מעביר מסר חברתי פסול, עומד בסתירה לכללי האתיקה בפרסום ולכאורה מנוגד לחוק. רק מה שאת אוהבת, רק מה שאת חושבת. אז כמובן שאנחנו נמשיך עם אות הקלון כל עוד יש ולו פרסומת אחת שאנחנו רואים אותה כשוביניסטית, פוגענית, פורנוגרפית, סקסיסטית וכיוצא בזה. תודה רבה לכם. תודה רבה לכם, שיהיה לנו יום טוב. שיהיה לך טוב. אז אם אתם בעניין של השיר, בואו תחזרו אחריי. מוכנות, מוכנים? בואו תנסו אתם.